כי א', אני לא בטוח בפרטים, יש כאלה שיכול להיות שיש שני מקורות למימון של הנסיעה. אבל זה לא מימון פרטי, זה אנחנו מבינים. הכל יוכרז ויובהר ושום דבר לא סוד. לא, לא הנסיעה הייתה סודית. רגע, רגע, רגע. אוקיי. אתה אומר לא הנסיעה הייתה סודית? אנחנו התראיינו מתוך האולפן של אל-ג'זירה בדוחה. מיליוני אנשים ראו אותנו.